שיראו שאכלנו. אקשן. לא, בדיוק, אם מישהו עוד מנשנש, זה לא צריך להיות. זה לא הרצאה. השבוע אנחנו עולים לבית העלמין בירושלים. שם מחכים לנו אמא ואבא שלנו. שניהם בפסגת הר מול נוף מדהים, וקר שם נורא. בשנים הקשות האחרונות, קורונה, מלחמה, המחלה של טדי ועוד מלחמה, הביקור השנתי בהר המנוחות היה עצוב. פעמים שהיינו שם 3, יעקב, יונית ואני. אבל תמיד הבאנו כיבוד והשתדלנו להפוך את הביקור לחוויה מחבקת. אותם ואותן, מחבקת אותם ואותנו. השבוע אני מרגישה ומקווה שאנחנו מתקרבים לסוג של שגרה מבורכת. אני רוצה לספר לכם על האמא, בעזרת זיכרונות רחוקים מילדותנו המוארת. ילדותנו זה שלנו, של יעקב ומלכה ואני. ולמה אני אומרת האמא? כי כך קראנו לה. האמא אמרה, האמא הביאה. השתמשנו בה"א הידיעה בדיבור בבית. דירת 2 חדרים, חדר מתוך חדר, מסדרון ארוך, מטבח ואמבטיה עם סימן קריאה. עם דוד חימום מים, בעזרת מיכל נפט, ממש קדמה. וחצר ענקית. כשאני מציצה מדלת המטבח הפונה אל החצר, אני לא מעיזה לצאת. איזה פחד. בוודאי שלא ללכת אל הצד השני. שם יש המון עלי שלכת שהרוח הגדולה של ירושלים הביאה. סוגריים, גודל החצר 3x3, כמו חדר קטן בעיניים שלנו היום. והאימא שלנו, לא הבנתי מה זה ההי הזה, והאימא שלנו עושה מעשי כישוף במטבח הקטן. ריחות בישולים ומעדנים עם סינר, ותמיד מחייכת ואוהבת אותנו המון. אני זוכרת פעם אחת שהיא התעצבנה, רק פעם אחת. נראה אם תזכרו. אני הולכת. נכון. נדמה לי שהיה ויכוח ביני ובין מלכה. יעקב עדיין היה תינוק. ישבתי בכיסא. בכיסא גבוה. אז אני בודקת גם אם אני זוכרת נכון עם האישור שלך. והאמא כעסה וצעקה, אם לא תפסיקו אני אלך מפה. הוא פתחה את הדלת לחצר והתחילה לפרום את הסינר מאחור. שלושתנו התחלנו לבכות ולצעוק, ואמא, גם אמא, ואל תלכי וזה. זוכרת את זה? לא. אתה זוכר את זה בתור תינוק? לא, אתה זוכר מהסיפורים. לא, אני זוכר שהיא אמרה אני הולכת, אבל מעבר לזה אני לא זוכר שבכינו. בכינו, צרחנו שלושתנו, אל תלכי. ואמא כמובן התרצתה. העובדה שזו פעם יחידה שאני זוכרת שהיא צעקה עלינו בילדות, אלא ההפך, הייתה לנו ילדות של כיף ושמחה. בחדר השינה הפנימי כלומר היה חדר מתוך חדר. בחדר השני הפנימי הייתה מרפסת קטנטנה מוקפת בסורג ברזל ומעקה. הנוף צופה על מגרש אפר גדול, ובו חמור גדול נוער בקול. זוכרים? אתה זוכר? ושם ישנו אנחנו הילדים. אני הגדולה, אחותי מלכה, ומאוחר יותר אחינו התינוק יעקב. כולנו היום כבר ילדים גדולים. בחדר הקדמי, הסלון, הייתה ספה שנפתחת למיטה זוגית מדי ערב. וגם מזנון ושולחן ורדיו גדול, בו היינו מאזינים לתוכניות לילדים ששודרו ברדיו. פינת הילד. אתם זוכרים פינת הילד? לא. טוב. בואו ילדים קדימה והזמינו גם את אמא. איכשהו המנגינה כן, אבל אני לא זוכרת שישבנו בסלון על יד הרדיו. זה שהמורה הייתה אומרת לי, אתה לפינה. זה גם היה פינה לילד. דרך אגב, לא כתבתי את זה, אבל אני הייתי הולכת לחוג בפינת הילד, אני הייתי במקהלה של פינת הילד, של הרדיו.
זה פריבילגיה של מי שגר בירושלים. זה היה ממותג היטב. כן. על יד השולחן הזה הייתה אימא סורגת וקוראת במגזין Reader's Digest ומסבירה לנו כל מיני דברים חשובים. גם את הבורדה. בבורדה, חכה, אבל בורדה זה היה יותר מאוחר, הייתה תופרת בתל ארזה ואני לא כתבתי על תל ארזה, כתבתי רק על ההתחלה, כי יהיו עוד פרקים בסיפור הזה, אבל לא עכשיו. צריך הרבה הזכרות בשביל זה. אמא שלנו, היא לא כותבת בשבילנו, היא כותבת בשבילה. אמא שלנו, שרה, הייתה הבכורה מבין 6 ילדים, 3 בנים ו3 בנות. היא הייתה ילדה יפה וחרוצה, תלמידה מצטיינת בבית ספר דובר אנגלית, אבלינה דה רוטשילד, וכשבגרה עבדה כמזכירה וקצרנית. היו לה עיניים ערניות וחכמות, וחיוך מאיר בחום ואהבה. גרנו בשכונת... אני כל פעם היא מעבירה ואני אומרת, השניים יהיו אבל שניים. אין שום בעיה, אתם יכולים לשתף בחוויות אחרות. זה לא מעניין אותנו, אז זה סתם גרנו, שתיים. תראו, אנחנו נותנים לה מקום פעם בשנה. מדברים עליה. אז גרנו בשכונת הבוכרים, במרחק הליכה מסבתא. ברבות השנים והנכדים התחלנו לקרוא לה גדולה. מספר פעמים בשבוע, אחרי שחזרנו מהגן וממנוחת הצהריים, אמא הייתה מארגנת אותנו, והיינו צועדים עם יעקב בעגלה לבית של סבתא וסבא. שם ראינו דברים אחרים. את הכובסת הערבייה שהייתה מגיעה מדי פעם, ואז היו מדליקים פרימוס ועליו מרתיחים מים בדוד גדול. הכביסה הייתה בחצר. נשים ערביות היו מגיעות עם זיתים, תאנים, ענבים למחירה. והיה גם הפלאפל של... יוסף. לא, יוסף זה בבוכרה. בשכונת התימנים למטה, מהמרפסת של 100 שערים. פלאפל יש או שלמה או יוסף. זה בכל הארץ. היה אחד מתחת למרפסת, אבל לא היה לו שם. לא, היה לו, אני זוכרת לא היה אבל לו אני שם. לא זוכרת, עשיתי קו. לא היה לו שם. קיוויתי שאתם... הפלאפל. לא חושבת. הפלאפל של משכונת התימנים שממול. נכון. יום אחד, בדרכנו לסבתא, על המדרכה הצרה ברחוב 100 שערים, יעקב הלך לצד העגלה והחזיק, אתה מסתיר לו. אתה מסתיר לו את הכל, נועם. יעקב הלך, לא, זה עליו. הלך לצד העגלה והחזיק, ופתאום עזב ורץ כדי לחצות את הכביש. כל הכביש ברוחב של השולחן הזה. של 100 שערים, הוא עדיין ברוחב הזה. והתנגש באופניים שבדיוק עברו שם. והרוכב האופניים... הקדמת את זמנך. היום תלך בטיילת בתל אביב, עולים עליך. הרוכב האופניים התהפכו, ויעקב שרוע מתחת לגלגלים. והאמא צורחת בקולי קולות, הילד, היא רצה. אתה זוכר? אתה זוכר? עכשיו הבנו. זבת לא קרה לך כלום. לא קרה לך לא כלום. קרה לך כלום, רק בונקה לך. אז איבדתי את הזיכרון. היא רצה, מרימה אותו, נסערת כולה, מושיבה בעגלה, בכעס, ונוזפת בו בחומרה. דרך אגב, אין נפגעים לכוחותינו, רק חבלות קטנות פה ושם. שמו לך סכין ככה. דרך אגב, בהקשר לזה, זו הייתה הגישה אז של ההורים. שאם קרה משהו, דבר ראשון, הילד שלהם אשם. גם שבבית ספר... הוא אשם שהוא עזב את היד ורץ. גם בבית ספר, שמורה למשל, נכון. עשה משהו, אז מי שהיה אשם זה אני. כנראה שהיית אשם כל הזמן. ברור. אתה נשמע לי השם. זה לא אשם, זה בעצם החרדה שלי, האמא. ותראה, לפעמים אני זוכרת שאני, אם מישהו היה נופל בחוזקה ואני הייתי נבהלת, הדבר, האינסטינקט הראשון שהתחשק לי זה להעיף לו סתירה, לא נתתי. אני צוחקת. חווית את זה? לא, אני אומרת שאני צוחקת, מישהו קורא לו משהו, אני מתחילה לצחוק. ויונית, מה את היית צורחת תמיד על הילדים?
אין לי זמן עכשיו לקחת אותך לטרם. כי באמת הם היו הרבה בטרם, מה לא, היו שנכון נכון. כן, הייתי יוצאת איתם אחרי צהריים לגינה הציבורית, הייתי אומרת להם, מעמידה אותם, אומרת להם, תקשיבו, אני באתי עכשיו, היום אין הדסה, אין טרם, אין כלום. עכשיו כל הילדים של השכונה היו מכירים אותי, האמא שלא הולכת לטרם. תחלים בבית לבד. אז עכשיו אני, אפרופו זהרו, לא עד הקצה כל הזמן. אפרופו תגובות, ישבו אורי ועדי, אתם יודעים מי אלה אורי ועדי, כן? אני מקווה. כן. ישבו בחצרה של הגדולה על המדרגות. ועדי החליקה, התיישבה והיא כזה התעלפה. ואורי התחיל לצרוק, הצלו, כזה, ואני נכנסתי סתירה לאורי שתשתוק. אני הייתי הגדולה. ואז חיה. תראו, היו חוויות, זה לא סתם. חיה באה בריצה. א' מודקה היה חרדן מאוד מאוד היה חרד. מודקה, אתם יודעים מי זה היה. כן. אבל חיה הייתה, והיא באה בריצה חיה. במקום לטפל בילדה שלה, שהתעוררה מעילפון. הביאה לך סתירה חזרה. היא לא הביאה לי סתירה, היא התחילה לצעוק עליי. היא הביאה לך מה את חושבת לעצמך? מה את חושבת לעצמך? באיזו רשות את מרימה יד על הילדה? לא יודעת, אותי לימדו עזרה ראשונה, עם מישהו באטרף. היא בפאניקה, צריך לעורר אותה. לא נתתי סתירה לאדי. זה יותר מפחיד מהסתירה. זה לא טוב בשבילה. אבל זה לא היה זה הכל לאדי. בגלל חיה עכשיו. זה לא היה לאדי, זה היה לאורי, שהייתה בהיסטריה מוחלטת. עד היום היא בהיסטריה. אבל זה בדיוק העניין, זה עזר לה. היא לא יודעת מה יהיה אצלם בחיים. אבל ככה מעוררים מישהו בהיסטריה. מדי פעם תתקשרי לה ותגידי לה, את מרגישה את הסתירה עכשיו? את יודעת מה? ביום כיפור הבא את מתקשרת אליי. עכשיו רק, אם את שואלת אותי, אם אני זוכר את זה, איך אני יכול לזכור את זה? אני איבדתי את הזיכרון מהאופניים. אפרופו השובר הזה, יעקב, במרפסת הקטנה היה חבל תלוי, והוא, הקטנטן, מתנדנד ומתנדנד, הוא שם את הסנטר פה ומתנדנד על החבל, מתנדנד על החבל, ונדמה לי שהאמא אמרה לו, אתה תיפול, תיזהר, אתה תיפול. חבל נקרע והוא פותח את הסנטר. עכשיו שימו לב, שטף דם, חייבים לרוץ לבית חולים, כן, לרוץ, בימים ההם אין דרך אחרת. ואמא שרה, בערכו רוח מופתי, לעומת חיה ואורי. שוטפת את הדם, מביאה חיתול לבן נקי, חובשת את הפצע סביב הראש במיומנות, מניחה את הילד בעגלה, מקפיצה את העגלה במדרגות, גרנו בקומה שנייה, לא מעלית ולא אוטובוס ולא נעליים. ואז חזר לי הזיכרון. והמרחק... מה זה, רשימת מלאה של כל הפציעות במשפחה? אני לא מבין. לא, אתה רואה שהם זה רק חלק. אבל באמת כמה דפים אנחנו... לא יודע, רגע, כחצי שעה מרחק הליכה. די, הנה זה נגמר. בימי חמישי היו, ואת זה בטח שמעתם כבר את הסיפורים האלה, תראה, זה בעיקר למי שלא שמע את הסיפורים. ביום חמישי השבוע. היו סבתא וכל הדודים והדודות באים להתרחץ באמבטיה המפוארת שלנו. רק סבתא לא? סבתא, ציפה, אמא לא הייתה איך את זוכרת? את היית קטנה. אני אומרת לך שהיו באים שלמה, פנינה וציפה וסבתא, כל... אני גם יכולה לספר לכם לפני כן, ביחד הם היו מתרחים משהו לשמוע. אחד אחרי השני. אחד אחרי השני. אני הגעתי. לא, ציפה, אני ידעתי עליה כל מיני דברים. ציפה, ידעתי על הפנינה. רגע, אז לפני זה, מה אתם יודעים? הם חיו בלי מקלחת בבית. זה לא פשוט, פעם בשבוע באו להתרחץ. רגע, את מדברת על שכונת הבוכרים. רק בוכרים היום. הייתי קטן. לא, הם היו כל שבוע באים להתרחץ, זה החגיגה. אז ככה היה נוהל.
אמא לקראת יום חמישי ברביעי אמא קנתה בשוק. הלכה עם עגלה לשוק בוכרים. הלכה עם עגלה, ירדה בדיוק, גם אנחנו יש לנו עגלות. הביאה דגים חיים. מיעקב כהן. נכון, מיעקב כהן. ואפשרה להם לשחות באמבטיה. זה לא אותו כהן? הוא כבר, הוא וסבא, הם שותים תה בגן עדן. אבל הם בטוח יושבים ביחד. עושים דגים על האש. ביום חמישי הוציאה את הדגים, הוצאו הדגים להורג במכת מערוך על הראש. את רק לא ציינת שהדגים שחו באמבטיה. שחו באמבטיה ביום רביעי, כי הביאו אותם מהשוק. וביום חמישי נגעו את האמבטיה לקראת זה שסבתא. שמעתי על האגדה הזאת. זה לא אגדה, אני לא יודעת למה אתה לא מאמין. מה? שהדגים ניקו את האמבטיה? מה פתאום אחר כך הדגים? ניקו את האמבטיה. להפך, הדגים לכלכו את האמבטיה. אבל ביום חמישי בבוקר היו הורגים אותם עם המערוך. אתם שיחקתם עם עיניים. עם העיניים, נכון. נכון. היה לנו כאלה עיגולים, בפנים היינו שומרות את העיניים. חבר'ה, תרגעו, רותם עוד רגע. אבל זה היה, כשהם כבר היו, זה היה במקום אחר. זה בבית וגן. והם הפכו לגפילטע פיש. לא סליחה, אבל... אתה גפילטע פיש צריך לטחון אותם, צריך זה... זה הרבה עבודה בשביל הגפילטע, אבל ביום חמישי זה היה דג מטוגן, כן, היה ארוחת צהריים, דג מטוגן, הנה, בבקשה. ואורז עם חלב וסוכר. זה היה האוכל של יום חמישי, כי לא מכינים דברים כבדים. אבל את מדברת עכשיו על בית וגן. מה זה לא חשוב, משנה, אבל אורז זה וחלב התחיל וסוכר, שם. בטח היה לכם כן. קודם. השבוע אבל- הסתובבת, כשהיה קרקר, הסתובבתי הלוך וחזור, אמרתי, וואי, איך בא לי אטריות, לא אורז, סליחה, אטריות עם חלב וסוכר, זה וואי, יותר טוב. רק אם הייתי מכינה, אוי ומה היה קורה. מה היה קורה לך? אני, כן. והסתובבתי ואמרתי, אולי אני אכין, ואז אמרתי, יונית, אל תתפתי, אחר כך תחסני לא את עצמך. תרגישי טוב. בכל אופן, כל התהליך הזה של להוציא את הדגים ולהכין אותם בזה וזה וזה, כדי לנקות את האמבטיה באופן יסודי לקראת הפיכתה לחמם משפחתי. אני יכול להעיר הערה? כן. תדמיינו את סבתא, יושבת על הברכיים. אתה מדבר על גדולה או על האימא? לא, על האימא. האימא. לסבתא לא היה אמבטיה. לגדולה לא היה אמבטיה. לא, היא הייתה באה אלינו. היא הייתה באה אלינו. תדמיינו לכם דג אחד או שניים שוחים באמבטיה, סבתא על הברכיים, והיא תופסת את הדג והוא בורח. היא תופסת והוא בורח. ואני לא זוכרת את זה, אבל לא, אני... לבית צלצל? בקיצור, ואז גם לא צריך את המכה בראש. אז היא נקטה את האמבטיה והדליקו את הדוד של המים עם טפטוף של נפט, היה מין כזה מיכל. והיא דאגה להכין ארוחת ערב גדולה לכולם. פנינה וציפה. נכון, פנינה, פרלה וציפלה ופנינלה פרלה וזה פנינלה ושלמה. דרך אגב, שלמה, תחשבו על העולם הזה שאין תקשורת, אין טלפונים. שלמה היה ילד לפי דעתי הוא גדול ממני ב8 שנים, והסבא נפטר שהייתי בת 6. אז הוא היה בן 15, 14 אפילו, הוא היה אחרי בר מצווה כזה. והוא בא להודיע לאמא שהסבא נפטר. ואני עוד זוכרת, הוא צלצל בדלת, זה היה אחרי צהריים כזה, והיא פתחה את הדלת, ואני זוכרת איך שהיא אמרה, אוי ובוי. ואת אותו דבר היא אמרה כשהודיעו לה שבאתם, אתם באתם להודיע, או אנחנו, שהאבא נפטר. גם היא אמרה את אותו אוי ובוי כזה, כשאבא נפטר בבית החולים, ואתם, מי בא להודיע לאמא שהוא נפטר בבית החולים? אני לא זוכרת, אני הייתי שם עם האמא. והיא גם אמרה, לא, אנחנו שלושתנו באנו להודיע לאמא שהאבא נפטר בבית החולים. והתגובה שלה הייתה, אוי ובוי, כזה, אוי ובוי. בדיוק אותו דבר כמו שהיא אמרה כשהודיעו לה על אבא שלה, לא חשוב, זה...
זה סיפור. בקיצור, אני אני לא מסיימת. הייתי שם, כי זה היה כשהוא נפטר, דודו היה שם על יד לא, האבא. דודו היה על יד האבא. כן, בטח, הוא אני היה הייתי איתו בכ- בלילה. אני הייתי בכפר סבא. ואתם באתם. אני הודעתי לכם. כן, אנחנו היינו בכפר סבא. ואתם לקחתם אותי איתכם מכפר סבא. בדרך? לא ללוויה, אנחנו מדברים על ההודעה שהוא נפטר. אבל בסדר, כן. אני זוכרת שבאנו לאימא, אני לא הייתי לבד, באנו לאימא, באנו מבית החולים לאימא, אתה היית ואני... אני לא לא. הייתי שם. לא, אתה נסעת כי היית בלילה. במשמרת לילה, ואני באתי... אני החלפתי אותך בלילה. כן, בדיוק. אני באתי חזרת מבן בן שמן. לא חשוב הפרטים, העניין הוא שבאנו, לא באתי לבד, הייתי איתך גם הייתי. לא חשוב. בקיצור, חרוצה, פעלתנית, מיומנת, וונדר וומן, במושגים, היא הייתה רק עקרת בית, אבל היא הייתה מעולה. היא הייתה אימא מצוינת. אנחנו היינו ילדים טובים. טוב, לקפוץ מעל הארון אל הספה זאת שובבות מקובלת. את זה אתם זוכרים שטיפסנו על הארון? כן. בחדר ילדים וקפצנו למיטה? יעקב היה קופץ. אני לא הייתי קופץ. אני כן יעקב היה. קפצתי. הבעיה בן אדם בעייתי. אתה צריך לצחוק עליי? לא היית כמוני? זה לא היה בעייתי, זה היה חלק מהמשחקים. ואל תשכחו של שכל החדר. החדר היה בגודל כזה, שאם פה עמד ארון של 1.5 מטר, ומיטה, 2 זה מטר, מסגרה. ופה הייתה מיטה, אז זה היה כולו קפיצה. זה כשקפצנו זה נורא הפחיד, אבל זה... כי היו לנו הורים מופלאים. אבא עובד קשה, מפרנס, תמיד נינוח ומפנק, שוקולד וממתקים, ומשלים שעות ילדים בשבת. והאימא הכי טובה בעולם הייתה גם סבתא מופלאה. רק מלכה וטדי התקרבו לדגם הזה. אבל עליה כסבתא יספרו לכם הנכדים, ובזה אני סוגרת את הפרק על ילדותנו המוקדמת בשכונת הבוכרים בירושלים. יפה. יפה מאוד. יפה מאוד. חזק וברור. מרגש. אז מה אתה כן